נבט. עם מי את מדברת, נבט? איזה מחליט פה, נבט. טוב, יאללה, נשים לי קומטה על הראש, רוני רוצה שנעשה טסטסך ליד החומות. מה? מה הטסט? טסטסך, בואי. מישהי מכם יכולה להרים את הרגליים? אני לא מצליחה שזה יגיע לקיר. לא, זה כל הזמן נגעת ידיים, אנחנו מרימות לך את הרגליים, אז מה עשית בזה? בסדר, יאללה, מי שישמע, זה בגרות בחנג. ליזו, לא עשית מספיק תורנויות בחיים שלך? אבי. יאללה, תסיימו כבר. יש לנו צהריים להוציא. תקנה מדיח. הולך מהיצבי. ליזו. דובי, שיש אתך ממוביל, אתה תעלה לי ממוביל, ואם לא, אני אמות עכשיו אלעזו. איך סקוף. איזה אורזו, אני מטורפת. מיכל, שכול כמו שלך. אתה עלי כולך הסיסים, עלי ג'וס. מה בגילים, את חושבת שלא ראיתי מגדרה עכשיו ליד הרקה? הנה, גיד הבא בתור. תתקרב לי לפנים, אני ארצח אותך. אני? מה אני קשורה? מה אני הקיצור שלך לעזאזל? כל מיני ליזו, ליזו, יאללה. מה הייתי עושה לו רמח על הזמן? הייתי מוציאה לו את החשק ממין מרוש, היינו זימין כל הלילה. היה גם בבוקר גיי. יאללה, בוא נלך לקנות טוסטנים ונפוליון, אבל אני אתן לך מרושה. אז מה אם אמרתי את זה כבר? אני אגיד את זה גם שוב אם יבוא לי. שלא, יגן, אנה פתיר את מיכאל, ועכשיו נראה אתכם מצליחים גר. סונה, קסמה, מה חושבה שקט בסבתא שלו? היה לילה, שיפול עכשיו ויעמוד בדשא, אמן. יופי שחייבת כבר, תבטל את המיכאל, גם אכפת לי באמת, טעות שלי, טעות שלך. יאללה, אני צריכה טוסטון, זה רוע לב. בוא נדע לב שפעם באה, אתה אומר לי ליזו? מיכאל ליזו, תקשרי לי פיצה פתת, תזמיני מן פיצה פתת. מה אני צועקת? כי כולם פסנים, זה למה. תראי מה כל הליזו ליזו, כאילו אני הקיצור שלהם להתעדל, יאללה. לא משנה, זמנו פריצות. מה, מה הייתי? מה, אני אנורקסית? איך אני אומר? שיהיה לך לבריאות. שלהקת יוצא. זה לך בקלות. מה זוכר, מה קרה, אה? בגלל שאני טיפה לגס? טיפה לבולגרי? אה, חמוץ אלה. אה? פרצוף צ'בר, ככה יום כיפור, ככה פרצוף ככה. אלא, מזיחית את האצבעך, אני חפתה. הופה, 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 נפיחה, הופה. ליזו? נעת. מה עשו את בארץ? היא מאלת. לא, למה את סתם אומרת? אני מדימונה. מהקור. סתם, אני מאלת אומרים לך. מה, את רואה את זה שזופה אני? מה את לך? למה יש לך באלת? לא, אני שם אותך בבאר שבע. בבאר שבע, נראה לך? כולם חושבים שזה קרוב, זה 4 שעות נסיעה, ממש לא. שים אותי בצפת, יותר טוב. טוב, שים אותנו בבאר שבע. שים אותי עם נבט. אבל נבט בפתח. מה את קוראת לנבט? רק לא מותר. רק למותר. לנבט אין בית. נבט. אני ברמה האישית, אני לא דתייה, אבל ברור, אני הכי מאמינה בבורא עולם, ואני קוראים ששמעת לי כנרות, ואני אומרת בבוקר סיעת מודעה, אני אפשר לך במקיר. ברור שפטרה למועצה שאת זה ביטוי מהתורה. זה גם מסבתי הרב, חבית לי חבל לך. מי זו, הערבים סחלטים חורגים. או, גם ככה הם בני דודים כבר. מי שמאמין לא מפחד, זה כמו כל הקטע הזה שכאילו הכל זה מלמעלה, ושאין מה לעשות, הכל זה מפחד. אלף, תצא מהרף, אלף. אלף, היא לא יכולה להנפים, נו? רובן! רובן צהר, שתקן, אל תעלה לי, אני יודע ששתקן, ש... ליזה. נשמע, מה בא לי כמו מולדת? הופה, הנה הדרג הפיקודי, צילי וגילי. אתה סתם בדיס את עצמי יותר, לא ככה צילי, צילוש. צילי. משוחרר. שלום רוני, מה שלומך, הכל טוב? סבבה. מצוין, כי אתה הגעת אלינו כבר עד כאן. טוב, טוב. זהו, נשבענו. בלי בדיחה, אל תעשי לי את זה עכשיו בדיחה. אדוני, זה לא בדיחות, אתה רואה אותי צוחק, מחייך, מגחך, לא נשמה, נכון? הביצועים שלך כל כך גרועים, שאתה עולה על טיל מפה, בלי פיצועים ובלי נעליים. אבל אתה נשמה? יאללה, סלי נעליים, סלמה. You're the only one I see.